לאכול? לאכול. מה את רוצה לאכול? ביקשת לאכול. ארוחה קלה. את רוצה ארוחה קלה? ביצה. אכל בבוקר. היא אכלה. בבוקר אכלת ביצה. היא אכלה ביצה, היא מספרת לנו. מה עוד אכלת בבוקר? אכלת מעדן? לא. מפעילה איתי פאוז, העמדה הזאת. ארוחה קלה. נכון, אכלת ארוחה קלה. אכלת ארוחה קלה ביצה. את רוצה עכשיו לאכול משהו? חטיף. נכון, אכלת גם חטיף. ארוחה קלה. את רוצה עוד משהו חוץ? חטיף. את רוצה עכשיו לאכול חטיף? ניקה, עכשיו תסתכלי עליה הלוח. כחטיף, כן. את רוצה ופלים עם חלבה? גזמים? רוצה. רוצה ופלים עם חלבה? היא מסתכלת, איך ידעתי שהיא תסתכל על הדף, גם אני רוצה. אוקיי. מעדן. את רוצה גם מעדן, ניקה? סוף הילדה זה לא שמות טוב, אני חושבת שהאיכות קול מצוינת. את רוצה לאכול? כן, היא רוצה גם מעדן, היא רעבה, הילדה שלי. את רוצה מעדן וניל או מעדן בטעם תות, ניקה? את רוצה וניל? וניל? כן, וניל. וניל. לספר. משהו. משהו על מה? שקשור למקום אחר. זה קשור לגינה? כן. גינה. אוקיי. דף הבא. בריכה. מה שהיה בפיקניק אתמול את מספרת? על הבית עם הבריכה? בריכה. את מספרת על הבית עם הבריכה? שהיינו אתמול שהייתם בפיקניק? אתמול בפיקניק? על הבריכה שאמא לא נתנה לך להיכנס? כן. כן, היא אוקיי.